אנחנו מקבלים אתכם כי אתם גם מבינים את גודל הפשע. חטפוהו וחרקוהו חיה. חטפו אותו ושרפו אותו בחיים. לא אחד בעולם יקבל מתל הזה הג'ריב. אין אף אחד בעולם שיקבל פשע כזה. לו לם תחדרו אולה הונה, לא קולנה אנה לישראליין מה הג'ריבה. שוקרא לכם על חודורכם ותקולו, אנחנו דת הג'ראים להחתילן. אז אנחנו שמחים שאתם כאן, כי אם לא הייתם כאן זה היה אומר שאתם מקבלים את הפשע הזה, ואנחנו מודים לכם שאתם כאן. ושוקרא ללדי נשרה בג'רית את אלקודס. ותודה למי שפרסם בעיתון ירושלים. לוולד השהיד. ברכת ניחומים. ולעילת השהיד. ולשעב פלסטין. והוא ישעור בלחג'ל ולער. תודה למי שפרסם הודעת ניחומים בעיתון אלקודס, שמביעה את הבושה כלפי המעשה. רחים אללה, רחימה אללה. ואסכנהו פסיחה ג'נאטה. אללה ירחם עליו וישכינו ברווחה בגן העדן שלו. מי ששורף מסגד, בסוף גם ישרוף בן אדם. פניהיה רח יחרק אינסן. ואנחנו דור שני של ניצולים. ואנחנו הג'יל הת'אני ללג'ינה נג'ו. שהצירוף להרוג ולשרוף מעבירים בנו צמרמורת. ואלי אלין קטלו פי אל-מחרקה נזיה ונקשעיר למן נסמע בי וחד חורקה וקוטילה. באנו לפה לחבק את משפחת אבו חדיר ולהגיד להם שאנחנו מתאבלים ביחד איתם ומתביישים. נחזינו מה אהל אבו חדיר וג'ינה לא לי נוסעד אל וודעון ולכן נאו נקולו לכם איחנה מעכם.